נא תיקח את התינוק ותגיש אותו לסבתא. שולמית, ואחר כך נכבד את הקוואטרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשה אתה ציוונו לטפל בציצית. אבי הבן לטפל בציצית. קוואטר. ברוך השם, עכשיו את נותנת לתינוק לבן שלך. ברוך הבא, ברוך הנימוד ישמונה שהייתי לך ומקרב, לשאול חצרך, דם תפקידך קדוש עליך, אבי הבן קח את לבך בזהירות. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Yimloch L'olam Va'ed. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Yimloch L'olam Va'ed. זה הכיסא של אליהו הנביא, זכור לטוב, שיגלה במהרה בימינו, ויבשרנו בשורות טובות, אמן. אליהו מלאך הברית, הנה שלך לפניך, עמוד על ימיני ושמחני. סיברתי לישועתך, אדוני שש אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב, שלום רב לאוהבי תורתך, ואין לנו מכשול אשרי תבחר. ותקרב ישכון חצריך, נשבעה בטוב ביתך, קדוש לך. בבקשה תגיש את התינוק. סבא, מה השם? הסבא רב שמואל בן רבי יוסף, מכובד כסנדק. אבי הבן מגיש את בנו על ברכי הסבא, הסנדק אביו. באנגלית, עברית? שניהם אתה יודע. אוקיי. בוא תתקרב לכאן, לחלק הזה של הכיסא. מצוין. close your knees, תזכור את הברכיים. אבי הבן, המצווה של הברית מילה, מצווה שמוטלת עליך. יש לך אפשרות או שאתה עושה את זה בעצמך, או שאתה ממנה אותי שליח שלך למול את בנך בשליחותך. אני יכול להכין את הכל ולזכות אותך שאתה תעשה את המול את בנך. אחרי שאני אברך את ברכת המילה, אז אתה תברך את שתי הברכות שלך, להכניסו בתוך מצוות של אברהם אבינו, ושהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שתי הברכות אחרי שאני אברך. קודם אני אברך, אתה תברך. סבא, רגל אחת תאחוז ככה, ככה, וגם רגל שנייה. אם אני יכול לבקש מהמבוגרים שישגיחו כאן על הילדים, אני גם מציע לילדים לבד שיהיו בוגרים ושלא יסתכלו. זה לא כל כך כדאי להסתכל. לא ממליץ לכם להסתכל.
נהיה כמו ישראלי הילד שלך. אני רואה שהוא נהיה ישראלי. סבא לא לנדנד אותו, אם תנדנד אותו, תנדנד את כל פגיעה ולא... ברשות מוריי ורבותיי, ברית קודש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר חיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כשם שנכנסו לברית, כך תכניסהו לטובה, לחופה, למצוות, למעשים טובים. וכן יהי רצון ונאמר אמן. את מי אנחנו מכבדים בעמידה לברכות אבא? את מי אנחנו מכבדים בעמידה לברכות? הסבא מצד אם התינוק מכובד להחזיק את התינוק בשעה שאומרים את הברכות. ומי עושה את הברכות? הדוד של התינוק מכובד לומר את הברכות. רק רגע. יישר כוח. סנדק עומד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגף. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבטן וחוק בשארו שם וצאצאיו חתם באור ברית קודש. על כן בשכר זאת אל חי חלקנו צורנו צווה להציל ידידות שאירנו משחת למען בריתו אשר שם בבשרנו. ברוך אתה אדוני כורת הברית. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל, עדיאל דוד בן הרב יונתן לב ודבורה. ישמח האב ביוצא חלצה ותגל עמו בפרי בבנה, ככתוב ישמח אביך ואימך ותגל יולדתך, ונאמר ויעבור עלייך דרך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך אומר לך בדמייך חיים, אמר לך בדמייך חיים, ונאמר זכר לעולם בריתו, דבר ציווה ללכתו, אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק, ומגר ליעקב לחוק לישראל ברית עולם, ונאמר וימול אברהם את יצחק בנו בן 8 ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם הודו לאדוני כי טוב כי לעולם עדיאל דוד בן הרב יונתן לב ודבורה, זה הקטון גדול יהיה, כשם שנכנס לברית כן ייכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים. אמן.